פונה נגלס לי וחייב לי וזה לא מבין וירתה לי ראית גלקציה? ראית תראה? ראית? כמה ירתה לי תראה אבל אחי לא תוקק לך אני אתה חושב שאתה ככה באת על מי אתה נפל ככה בסרט ואם אתה חושב שאני אתקלה הצגות שלך כפרה הנה הדלת תוכל לברכה בשבילך אליו די כמה תשחק איתי די חושבת מה כולך פליי הלו איזי אבל כולך בהיי חי בכוחה בתחילתה שעתיי קפה לי קבץ אני לא פתאי חפרת לי בראש עד שהנקרני בגן ולמוציא לעיניים אתה כמו בגן בלימרנון בגן כשאני על הטסלה מזיזה את הגן חיים יש עוד מלא דגים בים אבל ראית את הלקג'ל ראית את הלקג'ל אבל ראית את הלקג'ל ראית את הלקג'ל הולכת עם התיק קטן חושבת שאני מליאה כפרה תירגי, אני בכלל OG אז תכבדי עושה את זה כבר הרבה שנים מבין איך העניינים עובדים רוצה ידידים אני מתקשר רק שהולך לפאנצ'ר מאחר פרנד זון זה פחות אני לא נמאס לך לשחק משחקים אומרת שאני לא החלטי בינתיים את עושה לי גוסטינג לא ענית לי כבר 3 ימים אומרים 3 בנות ו3 בנים זה גנגבנג אבל ראית את הלקג'ל ראית את הלקג'ל נעלתי אותך בעבר הרחוק לאהוב אותך היום זה לעבור על החוק את לא פונה אליי עדיף לך לשתוק אם אפתח עליך את הפה זה יהיה טיק טוק אל תמשכי איתי יותר מדי נולדתי בספטמבר עד במאי החיים שלי חגים כולי בהיי לא ראיתי את הלק כולו עליי הזמן שלי יקר אז יאללה ביי חזרתי לבית אחרי חודש לא איתה קפצנו למיטה מהר שכחתי מה עשתה למחרת היא כעסה ואת הכל היא הרסה עשיתי גם כלים ותליתי גם כביסה בסוף היא נפנפה אותי אמרה טיסה עליתי על טיסה אז היא התבאסה פתאום שהיא רוצה אותי תלק היא לא עושה אבל